אור יהודה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אתמול חגגנו, ברוך השם, את ראש חודש ניסן. ראש חודש שבאמת היה שמח, צנוע, קדוש, טהור, ועם הרבה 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 שמחה שבלב. אז עם ההערה הזאת של אתמול בעזרת השם, אני רוצה להמשיך כאן היום את הרגע אחרי שאנחנו התחלנו את ראש החודש, ובעצם כבר אנחנו בתוך חודש ניסן. אנחנו בעזרת השם נעמוד היום על מעלת חודש ניסן, על עוצמת חודש ניסן, על היכולות ומה שמסוגל חודש ניסן, וזה בעצם איזשהו המשך רצוף וישיר לשיעור שלי על חג הפורים, על הסגולות האדירות של המגילה וכדומה. אז כבר דיברנו אז והכנו את הקהל שעוקב אחרינו, שאנחנו בעצם מכינים את עצמנו לגאולה שזה בפסח, ועכשיו אנחנו בעצם נכנסים לחודש שבו נאמר בגמרא, בניסן נגאלנו ובניסן עתידין להיגאל. הגאולה אמורה להגיע בחודש ניסן, ככה אומרת הגמרא, ובעצם כבר ביארנו שיש מחלוקת. מה המחלוקת? האם נברא העולם בחודש תשרי או בחודש ניסן? מתי נברא העולם? אז המחלוקת היא בין רבי אליעזר לבין רבי יהושע. מתי בריאת העולם? תשרי או ניסן? אומרת הגמרא, רבי יהושע טוען שבניסן, שהרי כבולו כך פולטו, כבתחילתו כך בסופו, כיום היוולדו כך במותו, וניסן כבר אמרנו שהסוד של חודש ניסן, ניסן זה תחילה וסוף. תראו את המילה ניסן. אמרנו את זה אתמול בסעודה. ניסן, אות ראשונה במילה ניסן זה נון. אות אחרונה במילה ניסן זה נון. האותיות באמצע זה י' וסמך. מה זה הנון בהתחלה של חודש ניסן? מה זה נון? מה זה הנון? מה זה הנון? שימו לב לאות נון. האות נון זה כמו בהתחלה של האדם. הילד בתוך העובר ויוצא מהעובר החוצה. כמו הנון. כן? יוצא הילד וחבל הטבור. קשור. זה יום היוולדו. זה הנון. מה זה הנון בסוף? הנון בסוף זה נון סופית, יורדת. מה זה הנון שיורדת? זה אדם שהיה מעל האדמה וירד מתחת לאדמה. זה הנון הסופית. מה יש בין הנון לנון באמצע? יש י' וסמך. י' וסמך בגימטריה זה 70. מה כתוב בתהילים? ימי שנותינו בהם 70 שנה. מפה יש ראיה חזקה שחודש ניסן זה תחילה וסוף. אומר רבי יהושע, בניסן הגלנו ובניסן עתידים להיגאל. אז המחלוקת הזאת באמת, מיישבים אותה רבותינו, וכך השתבח שמו לעד, מביא הרב צבי אלימלך מדין, הוא מביא חידוש עצום, הוא מביא משהו עצום. בספר שלו בבני יששכר הוא מביא חידוש עצום, הוא אומר, מה ההבדל בין עזרה לישועה? הוא אומר, עזרה זה שאני מקבל עזרה. לצורך העניין עכשיו יושב פה אברהם, יושב הסבא משה, שכל השיעור הזה יהיה להצלחת כל המשפחה הזאת, משפחת אהרון כולה, ולרפואת הסבא משה בן פרחה, השם ייתן לך רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן. שאדם, למשל עכשיו דוגמה, אני מאמין שככה זה היה בחיים וככה זה אצל משפחת אהרון, בלי שאני מכיר אתכם, אבל ככה זה בכל בית יהודי או בית עם אהבה לילדים ולצאצאים והמשך. האבא מה עושה? עוזר לבן שלו. כן, רק מה הוא מבקש מהבן שלו? תעשה גם אתה משהו. אתה תעשה, תעשי קצת, תעבוד קצת, אני אעזור לך, ניתן לך גב. אתה תלך, תיקח משכנתא, אני אתן לך את המזומן, אני יודע, כל אחד והשיטות פעולה של לעזור לילד. אני אקנה לך אוטו, תעשה ביטוח. אתה תביא איזה סכום, אני אשלים לך אוטו, אני אעזור לך. אומר רבי אליעזר, ככה זה בעצם דעתו של רבי אליעזר, שחודש שבו נברא העולם זה חודש תשרי. אומר רבי יהושע, אומר לא, חודש ניסן. אומר למה? אומר כי ההבדל בין עזרה לישועה, עזרה זה שאני עושה ועוזרים לי,
אני מביא משלי ומשלימים לי, אני פועל פעולות ומברכים אותי, אני הולך ומתפלל קברי צדיקים, והולך לבבא סאלי ובוכה לו, והקדוש ברוך הוא עוזר לי, זה אני עושה את ההשתדלות שלי, אבל ישועה זה עולם אחר מעזרה, זבולון. ישועה זה לא קשור לעזרה, זה אפילו שונה לגמרי בתכלית. מה זה ישועה? ישועה זה אני לא עושה שום דבר, ומה שאין צריך אני מקבל. ישועה זה בלי לעשות כלום אני אקבל. ישועת השם כתוב כמה? קרף עין. למה קרף עין? כי ישועה זה בלי לחשוב שצריך להגיע לי. בלי לחשוב, ביום אחד, פתאום אחרי 20 וכמה שנה, בשנייה אחת זה יגיע לי. זה ישועה. עזרה זה אני הולך, אני עושה, אני פועל. זה השם יעזור. השם יעזרך, השם יחלקלך, והשם יעשה לך. בעזר השם יתברך, השם יעזור. אני באתי לאור יהודה, הקדוש ברוך הוא יוצאים מהפה שלי, מה שצריך תשמעו, השם יעזור, השם יעזור, השם יהיה בעזרי. אבל ישועה, זה אני לא צריך לעשות כלום, זה השם יעשה הכל לבד. זה הבדל בין עזרה לישועה. עזרה, אני עוזרים לי, אבל אני עוזר גם לעצמי. אם אין, הוא עוזר לעצמי, אם אין אני לי, מי לי, אתה תעזור לעצמך, אני אעזור לך, ישועה, אל תעשה כלום. לכן אומר הרב צבי אלימלך אומר, אומר ההבדל בין עזרה לישועה, עזרה זה אתה עושה ומשלימים לך, ישועה אתה לא עושה כלום ועושים לך. אומר לכן המחלוקת היא בין אליעזר ליהושע. רבי אליעזר אלעזר, אליעזר. רבי אליעזר מה אומר? צריך עזרה כדי לעשות, לקבל את זה. צריך עזרה, צריך עזרה מלמעלה. ורבי יהושע אומר לא צריך שום עזרה, צריך רק ישועה. לכן הוא נקרא רבי אליעזר. אומר רבי אליעזר חודש תשרי. רבי יהושע אומר, לא, לא, זה חודש ניסן. כי בחודש ניסן ניגאל בלי שום עזרה. הכל יהיה ישועה אחת גדולה. כל המחלוקת בין שניהם בגמרא זה מתי נברא העולם. והרי ידוע שמתי שנברא, כך יהיה סופו, כמו שהבנו בהקדמה. אז אומר רבי יהושע, בניסן ניגלנו, מתי יצאנו ממצרים? אומר, ובניסן עתידין להיגאל. כל הגאולות של העם היהודי, כל הגאולה של העם היהודי, כל העוצמה של העם היהודי זה בחודש ניסן. זה החודש הזה שעכשיו אנחנו בתוכו, אהוב של לישון. עכשיו אנחנו בפנים. תבין, אם ניכנס לבפנים של הבפנים של הבפנים של המחלוקת, שים לב, רבי אליעזר מה אומר? תשרי. מה יש בחודש תשרי? קודם כל, שים לב כמה הכנות יש לחודש תשרי. איזה חודש? אלול. אלול זה הכנה? חודש שלם של סליחות, היי על האהוב שלי. אחרי זה מגיע תשרי, מה זה תשרי? זה לא איזה יום אחד. יומיים שלמים שאתה מתאר, מתגלח, מסתפר, טובל, מתלבש בלבן, נוסע לאומן, לא מוותר. עושה כוונות, ואתה מתעפלק, אתה דרך יומיים בכבישים כדי לחזור לארץ, שתבח שם הולד. חוזר לארץ, אתה חוזר לעשרת ימי תשובה, צום גדעי, מה? ואחר כך אתה איזה הכנות, בכל עשרת ימי תשובה יש לך את שבת תשובה. אחרי השבת תשובה יש לך את יום הכיפורים, שביום הכיפורים אתה כולך בצום ותענית ובהתאפלקות ובטא, ואתה כולך ואתה עובר את הימים האלה, אחרי שאתה עובר את המתכונן, אתה ישר בונה סוכה. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יחבק אותך ויעטוף אותך. והסוכות, אתה יושב בסוכות וישתבר שם עולה, תראה מה זה. אתה עושה הכל להראות לשם, אבא, אני רוצה אותך. יושבים פה אנשים שאני מכיר ויודע, שהם עברו כאלה חוויות בחיים, כזה קושי, שכל האמונה שלהם שראש השנה יגיע, יגיע, יגיע הגאולה שלי. ראש השנה הקדוש ברוך הוא עכשיו יחתום אותי. ראש השנה הקדוש ברוך הוא עכשיו ייתן לי את מה שחסר לי. אני באלול, אני אקרא שמיים, אני אבוא לסליחות, אני אתפלל, אני אבקש. אבא יעזור לי. למה? מה אומר רבי אליעזר? מתי נברא העולם? מתי תבוא הגאולה? תשרי. למה? רבי אליעזר מה מאמין? הוא מאמין ואני אעשה, ואני אתאמץ, ואני אסע, ואני אבכה, ואני אתפלל, ואני. השם יעזור לי, מורד. רבי יהושע אומר, לא! יש חודש שבו ניגאל, זה חודש שאל תעשה כלום. רק דבר אחד אני רוצה ממך. תאמין בקדוש ברוך הוא שהוא מסוגל לעשות לך נס. מלשון ניסן.
חודש של ניסים. כולם אומרים לך, אין סיכוי. כולם אומרים לך, אתה גמור. כולם אומרים לך, אתה שבור. כולם אומרים לך, נגמר הסיפור. כולם אומרים לך, that's it. כולם אומרים לך, game over. כולם אומרים לך, תמות איך שאתה. כולם אומרים לך, פסיו. כולם אומרים לך, אתה סבידניה. ואתה תגיד למימר שמכם. אני יש לי סיכוי. למה? יש לי ניסים, יש לי ניסן. ניגלנו וניגל. אני מסוגל, איפה אתה מסוגל? אז מה אתה עושה למען זה? שום דבר. כלום, אין הכנה. כערב עין. מכניסים את הפיתה ובסוף יוצא להם מצה. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, יאללה, יאללה, חיידק, צא. מה צא? עוד לא תפח. לא, עוד צריך לתפוח. אבל אני רוצה את זה עוגיה יפה. אני רוצה את זה קצת שמן, אברירי כזה, השתבח שמולד, כמו העוגה של איטל. לא, אומר, עזוב את העוגה של איטל. צא עם המצה, עם השטוח, עם הקריספי, עם הקרקר, צא. אבל לא, לא, ברור שלא עשתה כלום עכשיו, אני עושה, אומר השם. זה ישועה. זה חודש ניסן. תכף נגיע, את כפר, את מחמירה, את תמיד מחמירה, את השתבח שמולד, את בכל השורים שמגיע, את מחמירה. מה אני אומר, את יותר בחומרה. אם מבחינת עכשיו אני לא צריך לשמור את הפסח, נכון? הכל יהיה בסדר, שתבר... ליל הסדר לא צריך הרב, נעשה את זה, נו, נו, נאכל סושי. שתבר שמו להדד, שתבר רבורי. הלאה, מורן צדיקה, היינו בשיעור של הרבנית אהובה ארד. שתבר שמו להד, מאות בנות, היה קדושה, היה ערב קדוש. כל השיעור, אני דיברתי וזאת דיברה, שתבר שמו להד. איזה צדקת זאת. אומר הרב מירי מינוב, אומר, לא מזמן הדלקנו נר לכבודו, אומר הרב מירי מינוב, אומר, תאמיני לי ליטל, את מכירה אותה? לא סתם היא התיישבה לידך. לא סתם היא התיישבה לידך. יש לה פה הרבה מקומות לשבת, זאת אחת הנשמות הכי טובות שיש באור יהודה. אחות של רבי ישעיה הצדיק, זאת היא צדקת, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לגבר טוב, צדיק ירא שמיים. איזה צדיקה היא. ליטל, את לא יודעת איזה צדיקה היא. אני אומר לך, איזה ילדה צדקת היא. כמה צריך להתפלל לה שהקדוש ברוך הוא ישלח לה מישהו איכותי. מישהו שלא, איזה ילדה טובה היא. איזה אחות של אישה, איזה ילדה היא. איזה ילדה היא. זה מלאך השם, הילדה הזאת. מלאך השם. אני אמרתי לה, ישבנו בראשון, בפיתה, אצל אסי פיתה בשר. אמרתי לה, תקשיבי, את כל כך צדקת, את... הלוואי, אני יהיה לי זכות לשדך לך מישהו צדיק מהארגון שלי. היא כל כך ילדה טובה, כל כך בן פורת, יוסף. היא תמיד רוצה, כל שיעור שלי כותבת את כל השיעור, יושבת וכותבת לה את כל השיעור, מילה מילה, אות אות. איזה צדק את הילדה הזאת. והיא, אני יודע שהיא כותבת את כל השיעורים שלה, מה אמרתי לה? כל השיעורים שאת כותבת, נכון שאת כותבת את כל... השיעורים שלי על גאווה, את יכולה לכתוב לי אותם, רוצה להוציא ספר? על... מה אמרה לי? הרב, אני מחכשתי, תגיד לי מה לעשות. את כל השיעורים שאתה מדבר על גאווה וענווה, אני רוצה להוציא לך. איזה ילדה הזאת, איזה ילדה הזאת, בן פורת יוסף. לא סתמית, יש בלילד איתה להשתבח שם מולד. שון, מה זה חודש ניסן? מורד, מה זה חודש ניסן? חודש ניסן זה עוצמות, חודש ניסן זה הארה, חודש ניסן זה גאולה פרטית וגאולה כללית. מספר הרב מירי מינוב, ליטל ואל, תקשיבו לסיפור הזה. מספר הרב מירי מינוב שבעצם אין מחלוקת. הוא אומר אין מחלוקת על ניסן ותשרי, אין מחלוקת. הוא אומר למה? הוא אומר שאם תסתכל על העולם, העולם הוא הרי דומה לבן אדם. העולם דומה לאדם. מתחיל את היום, הולך לישון בלילה, שמש עוקעת, זורחת, יש סדר. יש סידור, יש סדר, לעולם יש סדר. יש פריחה, יש, תמיד אתה רואה, ימים שחורים, יש האביב, סתיו, חורף, קיץ. יש לנו סדר בעולם. הרב מירי מינוב אומר, בעולם יש סדר. מה אומר הרב מירי מינוב? אין מחלוקת. תראה איזה משהו מביא מתוק. אומר, למה אין מחלוקת? אומר, הרי לא יכול להיות שיקרו דברים הפוכים בעולם. חייב להיות קודם כל הזרעה, אחרי זה הריון, ואחרי הריון צריך להיות לידה. אומר, אז בעצם
שאמרו רבי אליעזר ורבי יהושע, מחלוקת בין תשרי לניסן, אין מחלוקת. כי שם הייתה הרת עולם, כתוב, והיום הרת עולם, מתי זה הרת עולם? בחודש תשרי. וחודש ניסן, זה הייתה בעצם הלידה. הרי המשכן, בנו אותו, פירקו אותו. בנו אותו, פירקו אותו. בנו אותו, פירקו אותו. מתי בנו את המשכן ועמד המשכן? א' בניסן. ראש חודש ניסן. אומר, דע לך, ככה גם היהודי. כל חודש, כל יום, כל שבוע הוא מתפרק ונבנה, מתפרק ונבנה, מתפרק ונבנה, מתפרק ונבנה, עובר פירוקים ונבנה, עובר פירוקים ונבנה. אבל בחודש ניסן הוא יכול להיבנות בכזו עוצמה שהוא לא יתפרק יותר. הוא ייבנה והוא יישאר. השאלה במי זה תלוי? ברמת האמונה וברמת הביטחון וברמת הידיעה שלך שהקדוש ברוך הוא יעשה איתי ישועה. כמה אתה מאמין? זו השאלה. כמה אתה בטוח שאתה תצלח את זה? כמה אתה בטוח שאני אעבור את זה? אם אתה בטוח שאתה עבור את זה שון, ואחרי מה שסיפרת לי, צריך להיות בטוח שאני עובר את זה, אתה תעבור את זה. ויעברו לך שנתיים, ועוד שנתיים, ועוד 70 שנה. ואתה תעבור את זה. למה תעבור את זה? כי אתה האמנת, אבל יותר מהכל אומר הרמי רימנוב, כי אתה רצית. רצית לעבור את זה. השאלה זה כמה אני רוצה. תודה צדיק שלי. תודה, תודה, תודה. תשים. כמה אני רוצה, כמה אני מאמין. הרב מסוכותשוב כותב, השם משמואל כותב, בפרשת משפטים שנה תף רש עין אי, הוא כותב על הגמרא בתוספות ראש השנה חף זין עמוד א', הוא מביא, ודאי שזה לא מחלוקת מתי נברא העולם. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אומר שכתוב שבתשרי עלתה במחשבה. הקדוש ברוך הוא בתשרי עלה במחשבה. איך מכינים דבר? רוצים קודם כל חושבים עליו, אחרי זה מוצאים אותו לפועל. אומר, ובניסן הוציא הקדוש ברוך הוא לפועל. למה? כדי להגיד לך שבדין רצה לבוא עולם. חודש תשרי, כל החודש זה דינים. דין, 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 הכנות. חודש ניסן, כל החודש זה רחמים. קמחא דפסחא, שבת הגדול, ליל הסדר, עוזרים אחד לשני, הכל רחמים. אומר שקבע, ככה אומר הרב מסוכותשוב, אומר שככה ידע האדם, שככל שיותר יתמלא ברחמים, ככה הקדוש ברוך הוא יותר יגאל אותו ברחמים. כי כל חודש ניסן, זה חודש שאני אומר לך להיות רחמן. תרחם על הבריות, תרחם על האישה שלך. תרחמי על בעלך, תרחם על הילדים שלך, תרחם על אבא שלך, תרחם על אמא שלך. בסדר, אז אמא שלך לא צודקת, אז אמא שלך לא איזה צדיקה גדולה, אז אמא שלך לא מבינה העניין, אבל אמא שלך, היא עשתה בשבילך, גידלה אותך, היא עשתה למענך. אז אבא שלך הוא לא איזה אדמור, הוא לא איזה צדיק, הוא עושה חטאים. נכון, זכית, חזרת בתשובה, אבל אבא שלך לא איזה צדיק. אבל הוא אבא שלך. יש כאלה לא עלינו טוענים טענה, אם אבא שלך עובר עבירות, לא צריך לכבד אותו. אם אבא שלך עובר עבירות קשות, שלא, אסור גם לתת לשבת סנדק. אוי ואבוי, אוי ואבוי, כמה הדור הזה, כמה הדור הזה מתעקם, ומי שמעקם אותו זה הראשיים, מורד. יש שיחה מטורפת של רבי נחמן ברסלב הקדוש. אני לא חושב שזה ראוי לדבר את זה פה היום. חילה שאני אומר את זה פה. אני לא... אתמול ישבתי עם הבעלים של אחד מהמסעדות פה באור יהודה. הוא מתחיל לחזור בתשובה, הוא עושה לאשתו גיור. אמרתי לו משפט שהוא לא חשב אי פעם שמישהו עם כובע וזקן וז'קט יגיד לו. אמרת, תראה, אתה מתחיל תהליך של חזרה בתשובה. אתה עושה לשתך גיור, אתה מגר את הילדים, אתה מתקרב לדת. אמרתי לו, אתה יודע ממי אני רוצה שתיזהר? מה לי, ממי? אמרתי לו, מהדתיים, מהרבנים. רק מהם תזהר, בסדר? הוא אומר לי, אתה צוחק עליי. אמרתי לו, לא צדיק שלי, אני לא צוחק עליך. אם יש מי שיכול לדחות אותך מלהיות דתי, לגרום לך להיות חילוני, להגעיל אותך להיות אדם תורני, זה אדם שכאילו מייצג את הקדוש ברוך הוא.
תזכור, לפני הכל יש ציווי בתורה להיות אדם. אם הוא לא בן אדם, זה לא משנה אם יש לו כיפה או בלי כיפה. כיפה זה 5 שקל. תזכור את זה. אמרתי, תזכור את התאריך, הנה אשתך יושבת פה. היום א' בניסן תשפ"ג ג'. אם לא תזכור את מה שאמרתי, שתהיה זהיר מאוד מאוד מאוד. כתוב, ייזהר בנשים, מרן הבית יוסף כותב שולחן ערוך, ייזהר בנשים מאוד מאוד. ואני אומר לך, רונן שאולו וקטן, לא מרן, לא בית יוסף. אומר לך, רונן שאולו וקטן, ייזהר באלה שנראים צדיקים ומרבנים מאוד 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 מאוד. עד מחר תגיד לעצמך את המאות, תראה כמה פעמים מאות תוסיף. אמרתי לו, אל תאשים אותי, אני לא אמרתי את זה. זה כותב רבי נחמן ברסלב. יהיו רבי שהם יהיו ראש בני ישראל, ויהיו רבי שכולכם יודעים את ההמשך מה זה רבי. כמה צריך להיזהר באנשים. אני שומע היום רבנים מדברים שטויות. קדוש ברוך הוא יעיד עליי שמיים וארץ, אני מוכן לשלוח את כולם. אני לא יצאתי לשיעורים עד שלא אמר לי הרב שלי, אני רוצה שתצא במשך 10 חודשים. לא יצאתי. אמרתי לו, אני לא ראוי. ועד היום ביקש ממני להוציא ספרים, ואמרתי לו, אני לא ראוי. אבל ששמעתי שרבי אברהם רוצה להוציא ספר, שאלתי את הרב שלי, אמר לי, כבר אמרתי לך, תוציא. אמרתי, אני לא ראוי, אבל אם הוא מוציא בשמי שיוציא, מהשיעורים שלי שיוציא, אני לא מרגיש ראוי. ותמיד הוא אמר לי, דע לך, תמיד תבקש בתפילות, איפה שאתה לא הולך. כל הקברי צדיקים, אתה משתתח, בתפילה, כל תפילה, אמר לי, רבי רונן, דבר אחד תבקש, שלא תצא תקלה תחת ידי. אתה לפעמים נותן איזה, אתמול לנו סיטואציה כזאת, ישר רצתי למטבח, ישר באתי, ואז הוא אמר לי, כן, כן, נכון, נכון, לא, לא, נכון, לא הבנתי נכון. אתה לפעמים אומר למישהו, אתה אומר לו משהו, אתה מטעה אותו, אתה גומר לו את החיים, אייל. אתה מכוון אותו באיזה כיוון מסוים, ואתה כיוונת אותו לרדת שחת. הוא רואה עכשיו, תראה לאן הרב הביא אותי, איזה יופי, איזה יופי, הוא עולה כזה להר. וכזה פתאום הוא קורא, הוא מסתכל אחורה, תראה איזה יופי, והוא לא יודע שמתחת להר הזה. יש עומק, יש עומק שהוא שנייה לפני ליפול מהצוק. אל תהיה מסונבר משמות, אני אומר לאנשים, אל תהיה מסונבר משמות, מפרצופים, מתמונות, אל תהיה מסונבר. אל תהיה מסונבר מזה, אל תהיה מסונבר מייחוס של שם, של... אל תהיה מסונבר מזה, תהיה מסונבר מהדרך הארץ שלו, תהיה מסונבר מהפשטות של הרב, תהיה מסונבר שהוא יורד לעם, שהוא לא מטעה, שהוא לא מנצל, שיש לו אהבת השם, שיש לו עירת השם, שיש לו ענווה, שהוא רחמן, תראה את המידות שלו, תראה איך הוא פוסק, איך הוא קובע דברים, איך, באיזה רחמנות הוא, תסתכל על זה. כמה היום יש עטייה. אוי, אם אבא שלך הולך וזה וזה, אוי ואבוי, משף סנדק. אני מכיר אנשים שהסנדק היה מלווה בריבית עם קו של 12 מיליון שקל. והבחור שישב, הילד, התינוק שישב בידיים שלו, היום אילוי בישיבה פה בגבעת שמואל. והדוד שישב עליו סנדק היה עבריין בכיר, מלווה בריבית, סוחר סמים, הולך עם גויות כל היום. לא לכבד אבא שהוא... מה זה לא לכבד אבא? לא הבנתי. רמב"ם מפורש. אפילו רשע שברשעים אבא שלך. חייב אתה בכבודו. אתה חייב בכבוד שלו. אסור לצייר אבא ואמא. כמה צועקים על זה? הם לצערי, מי שמטה את כולם זה הרבנים. כל אחד צץ לי כמו איזה קוץ, כמו איזה עשב שוטה. כל אחד, אני אשתבח שם הולד, אני אומר לכם את האמת, אני כואב לי לדור הבא. איזה שטויות הולכים לשמוע. באיזה כיוונים שהם הולכים להיות מכוונים. אדם צריך, כמה שיקול דעת שהוא מדבר לציבור, לדעת מה מדברים, מה לא מדברים. איזה דברים אומרים, איזה דברים לא אומרים, איזה דברים אומרים אחר כך. מה זה? היום כל אחד 10 דקות למד תורה, קצת עבר על, אני יודע, קצת ילקוט יוסף. בחיים שלו לא. לא כל אחד אמר, זה מאן דאמר. לא כל אחד היום זה אחד שיודע לכוון אותך. אז מה אם יש לו זקן ויש לו כיפה? אז מה אתה משוגע?
אז מה אם יש לו כובע וז'קט? נו, אז מה? נו, אז מה אם יש לו דיבור? הוא יודע ידיעות הרבה. נו, אז מה אם הוא יודע הרבה? אז מה אם הוא הרבה יודע? נו, אז מה? יש מהנדס חשמל, יודע בעל פה את הכל. הוא תותח בחשמל. לאבא שלי, בבית ספר שלו, יש מישהו שהיה, לא משנה, היה גאון בחשמל. אבא שלי מעיד עליו, אבא שלי מהנדס חשמל. אבא שלי מנהל במגמת חשמל ואלקטרוניקה במבואות ים כבר 40 שנה עוד מעט. ואבא שלי פעם סיפר לי שהיה לו מישהו בבית ספר, מורה, לא פחות ממנו בידע חשמל. אבא שלי גאון בחשמל. אבא שלי בונה מכונות היום למפעלים, ברמה של השתבח שמו לעד. אבא שלי כבר קיבל כמה וכמה פעמים במבחנים שנתיים של הכיתות שלמדו הנדסת חשמל, י"ג י"ד. איזה תוצאות בין הגבוהים בארץ השתבח שמו לעד. ואבא שלי אומר, ידע מטורף, אבל אף אחד בכיתה לא סובל אותו. היה אומר לאבא שלי, שאולו, איך זה שהם מושמעים אצלך והם... הוא אומר לו, אני יש לי את השיח שלי איתם. אז מה זה שווה שאתה יודע הכל? אבל אתה לא בן אדם ואף אחד לא סובל אותך. מה זה שווה שאתה יודע הכל ואתה מתה אחרים? מה זה שווה שיש לך ידיעה ואין לך ראיית שמיים? אין לך יראת שמיים? מה זה שווה שאתה ידען גדול? אתה יודע הכל בעל פה. אתה בקי הלוך ושוב, השתבח שמו לעד. אתה באמת, למדת בישיבה, בבוקר השתבח שמו לעד, לומדים בעיון. אחרי זה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בישיבה עושים מנחה גדולה. זה בדיעבד. הרי הקדוש היה עושה תמיד סמוך לשקיעה, שזה לכתחילה. אז בישיבה קטנה עושים בבוקר לימוד בעיון, אחרי התפילה, בבקיאות, כי המוח כבר לא כמו בבוקר צלול. הכי המוח צלול בבוקר. כמה לצערי, אני אומר את זה אייל בצער גדול, אנשים לצערי, מכל אחד שהם שומעים משהו, הם לומדים ממנו, מכל אחד שהם שומעים משהו, הם מתלהבים. אתה בדקת, אתה בן אדם, בחנת אותו פעם במידות, ביראת שמיים, בעזרה לזולת, באיך הוא מתייחס, עשת לו פעם בדיקה? לא, בוא תראה איזה ספץ הוא, איך הוא יודע, איך הוא בקי, איך הוא שולף. נו, אז מה? גם שלושת המוסקטרים שלפו אקדח אחד על השני. איך זה נקרא? הוא עם קלינט איסטווד, איך זה נקרא? איך זה נקרא? מי ששולף יותר מהר, איך זה היה כזה סרט, נו? If you want, shoot, shoot. Don't talk, shoot. הטוב, הרע והמכוער. גם שתבח שמו... מה, הם לא שלפו? תחרות שליפה עשו. מי ששולף יותר מהר, הורג יותר מהר. לאט לאט. לכן יש לדעת. חודש ניסן זה חודש של רחמים. מאיפה יודעים את זה עוד? תשרי, איזה מזל זה? מוזניים. מה זה מוזניים? איפה יש את הסמל של מוזניים? בית המשפט. בבית הדין. כי חודש תשרי זה דין. ובחודש ניסן איזה חודש? זה חודש האביב. האביב הגיע. פסח בא. מה זה פסח? פסח עליהם הקדוש ברוך הוא רחמים. אומר לכן ידע שהשפעה שיש בחודש ניסן, השפעה של רחמים גדולים, השפעה שאדם יכול רק להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני חייב אותך. אבא, תושיע אותי. אבא, תציל אותי. מה יש בפסח? הלל. זה, לא צומות, לא תעניות, לא סליחות, לא, זה, לא נעילה ולא פתיחה, השתבח שמו לעד. אומר השם דבר אחד רוצה, פתח את הפה שלך, תבקש אותי. אבא, אני נפלתי נפילה גדולה באמונה, אני רוצה שתעשה אותי באמונה רבנו בריה. אבא, אני עכשיו חסר לי משהו ואני בטוח שחסר לי, לא יודע, כולם אשמים רק לא אני, ואני רוצה אבא שתכניס לי בראש שלא חסר לי, ומה שיש לי טוב שיש לי, ומה שאין לי טוב שאין לי, ומתי שצריך להיות לי שיהיה לי. תכניס לי לראש אמונה. כי בלי אמונה אני אמות אבא. אבא, אני גמור, נפול. אתמול בא לי אחד, אמר לי, אני כבר כמה שנים אני מכור.
ואני פעם הייתי חזן ומחזן, והייתי שליח ציבור, ונפלתי, התרסקתי. אמרתי לו, אז למה אתה לא קם? אין מצב שאני אקום. מה זה אין מצב? לא מאמין שאני אקום. זה אני צריך עזרה, אתה לא צריך עזרה, אתה צריך ישועה. תבוא לשיעור היום, אמרתי לו, תבקש ישועה מהשם. תבוא, תלמד איך מבקשים ישועה מהשם. חודש ניסן לא מבקשים עזרה מהשם. עזרה תבקש בכל החודשים האחרים. חודש ניסן תבקש ישועה. ישועת השם כהרף עין. גם מה ש-40 שנה חיכיתי ולא הגיע לי, בשנייה תביא לי אבא. חודש ניסן זה חודש שיצא האדם להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תחזק אותי. אבא, תקרב אותי. אבא, אני רוצה ממך ישועה. בכל מה שאני צריך, אבא, תושיע אותי. אבל לא רק תבקש, תאמין בזה ותרצה את זה. כי לפי גודל, כך אומר אוהב ישראל מאבטה אומר, לפי גודל אמונתו ורצונתו, רצונותיו של היהודי, כך ישועתו תגיע במהרה. לפי הגודל והאמונה שלך. תאמין, תרצה, תבקש, אבל תאמין בי שאני מסוגל. אם תאמין בי שאני מסוגל, אומר האוהב ישראל מאבטה, מה הייתה בקשתו של אברהם אבינו? מה הייתה בקשתו שעמד מול הקדוש ברוך הוא ואמר לו? אמר לו, הכרה היא, אשתי בת 90, אני בן 100. אבל אתה צדיק אבא. אתה הכל יכול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קורא לי צדיק? אתה אומר שאני צדיק? אתה אומר שאני, אתה מאמין בי? אתה מאמין שאני יכול להושיע אותך בגיל 100 ו-90? אתה קורא לי צדיק? צדיק השם בכל דרכיו. חסיד בכל מעשה. ככה אתה מאמין בי? אתה מאמין בי ככה? יהיה לך. צדיק, כמה זה בגימטריה? 24. צדיק. לא, צדיק עוד. 90, תודה רבה. אתה מאמין בי אומר? כמה זה קוף? 24. מה קרה אברהם? מה אמר אברהם הקדוש ברוך הוא? אתה צדיק, אבא. אתה צדיק! אתה יכול צדיק, שרה, קוף, אני, 100. אתה יכול להביא בך, אני מאמין בך, אבא. ואתה תקבל. אנשים צחקו עליו. איך אנחנו קוראים ב... איך אנחנו קוראים ב... אני אתן שיעור שלם על זה. על תפילת חנה. אם אנחנו קוראים את זה, אנחנו יושבים ברצפה, בחצות, אנחנו בוכים על הרצפה, על חורבן הבית. מה אומרת שם חנה? עלץ ליבי בהשם. אבא, עלץ ליבי. כמה צחקו עליי. ראו אותי עוברת מלמולים, ראו אותי ממלמלת בפה, ראו אותי חשבו שאני שיקורה, ראו אותי ממקום למקום מתפללת. אמרו, את לא מבינה, את הכרה, אין לך סיכוי. את לא מבינה, אין לך סיכוי. לא תביא ילדים. אין מצב שתביא ילדים. את לא מבינה, את אין סיכוי. 0%. אין סיכוי, נגמר. אמרה חנה, עלץ ליבי בהשם. מה, צחקת על השם? צחקת על השם? לא. עלץ. מה זה עלץ? על צדיק. אברהם, מה אמר לך? צדיק אתה. מה קיבל? יצחק. אני אומר איתך, על צדיק. איפה זה רמוז? בעין, למד צדיק. עין, למד בגימטריה. 100. עין, 40. סליחה. עין, 70. למד, 30, 100, צדיק 90, 100 של אברהם, 90 של שרה, קיבלו את יצחק צדיק. ככה אני מאמינה. כמו שהוא ימין בך, אני מאמינה בך. ואני אקבל. ומה הם קיבלו? קיבלו. אז מה אם את עוברת משבר? בסדר, מי לא עובר משבר? מה, אני לא עברתי, לא עובר. אולי יעבור? מי לא עובר משבר? אבל אני מאמין, אבא, אתה תושיע אותי. אני מאמין, אבא, אתה תוציא אותי. למה? כי אני מאמין בך באמונה שלמה, שכל מה שאתה עושה איתי, אתה עושה לטובתי, נקודה. למה עברתי? אתה יודע. למה המתנתי? אתה יודע. למה אני עובר את זה? לך יש את החשבונות שלך.
אתה מלך החשבון, אתה. אני קוסינוס, מוקינוס, פושינוס, בריבוע, בחזקת, שורש, באמא שלך, עזוב אותי. מה אני עכשיו במרחק? אתה יודע, אתה איינשטיין, מי זה איינשטיין לידך, אבא? אתה גאון, אתה אבא. מה, אתה לא יודע למה אתה עושה לי זה? אתה יודע למה אתה מעכב אותי. אומר לכן, צריך בחודש הזה, חודש ניסן. אומר, בחודש הזה ידע, זה החודש שבו נאמר, ופוקדנו בפקודת ישועה ורחמים. מאיפה? משמי, שמי קדם. מה זה משמי, שמי קדם? אומר אבא, חודש הזה, מה יש לנו לקיים? כלום. איך נתכונן? כלום. לפני ניסן אין הכנות. אבל ההפך, נהננו. ראש חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, עברנו את פורים, יש כאלה החמירו, שושן פורים עשו בכל, גם ביבנה, יש דבר שמולד, לא רק בירושלים, בן פורת יוסף, בכלל אצל אייל יש דבר שמולד, שושן פורים אצלו, זה מפורים, פורים בן פורת, יש דבר שמולד, שימה, אין הכנה, אין שום הכנה. מאיפה אבא אתה מבין את זה? משמי, שמי, קדם. מהיום שבראתי את העולם מניסן, זה יום הישועה? משם נביא לך ישועה, רק מה? תאמין בי. תאמין שאני יכול. אתה לא מאמין בי? אתה לא רוצה לצאת מהדכדוך שלך? אתה לא רוצה לצאת מהרמה שלך? מהעצבות, הוא לא אוהב אותי? דווקא היא לא נתן? למה לי לא? למה אני לא קיבלתי? מה, אני לא עובד יותר טוב ממנו? למה לי הוא לא הוסיף? למה לי הוא לא סידר לי? למה? ההפך, מישהו סידר לו? אכלה אותה, אכל אותה. טוב שלא סידר לי. טוב שלא צלח לי. מה, אני צריך לראות עם גבר שכל היום מעיף עשן בבית? מה, נולדתי בתוך עננים, משתבר שמולד? מה, רק זה חסר לי. גבר שכל היום יעשה לי, חסר שרק בבית ירד גשם, משתבר שמולד. מה? יושבת בוכה. מה את בוכה? מה את בוכה? תחנת הכוח, יצא ממך, השתבח שמולד. כל היום מעלה השן, ותוסיף על זה גם בטח מעלה גירה. מי צריך אותך? למה ככה? מה גירה? אבא, אבא, תודה. לקחת ממני את הצרת הזאת. מה, אני חייתי שנים על גבי שנים, עצוב, מדוכדך. מה, בא לי למות. הייתי מסתכל מהמרפסת למעלה. מתי המעקה הזה ייפול? שתבר שמו, שלא נהיה השם. שתבר שמולד. אנשים עומדים על המזח, אומרים, אבא, מתי יבוא גל רודף גל? שיבוא מצידי רון שובל עם הגל שלו. רק יבוא גל. משוגע. אומר השם, אתה פסיכופת. אתה לא רוצה לצאת מזה. אתה כמו בני ישראל במצרים. למה? אומרת התורה, לא רצו לצאת. מה כתוב? וחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. אומר רש"י, מה זה חמושים? אחד מחמישה יצאו. מה אומר המדרש? אחד מחמישים יצאו. מה אומר איתה במדרש כותב? אחד מחמש מאות יצאו. מה זה אומר? 499 אנשים לא האמינו אייל כפר עליך שאפשר לצאת מזה. ומי שלא מאמין שאפשר לצאת מזה, מה הוא מרגיש? אי אפשר לצאת מזה. אז פתאום השלושה ימים של החושך, זה לא רק חושך, הוא מרגיש מוחשי את החושך. ושאתה מרגיש מוחשי בחושך, אתה תקוע בחושך. ומי שתקוע בחושך, לא יוצא לאור. סוף סיפור. לכן אומרת התורה, רוב כלל ישראל מתו שם במכת החושך, שבשלושה ימים הרגישו את החושך ממש. ומרוב שהרגישו את החושך ממש, לא האמינו שיכולים לצאת. ומי שלא מאמין שיכול לצאת, הוא לא יצא. ומי שלא יוצא, לא ניגל בניסן. אין לו גאולה. אבא, אני רוצה להשתנות. אבא, אני רוצה שמידת הכעס תצא ממני. אבא, אני רוצה שמילת הנקמנות תברח ממני. אבא, אני רוצה להיות סלחן וותרן. אבא, אני רוצה שהיצר הזה של הבקבוק הזה יצא ממני. אבא, שמעתי שיעור של רונן שאולו ואתמול, שהוא אמר, לא רק לא לעשות סמים ולא למכור סמים, לא להתקרב לאנשים שנוגעים בסמים, לכל החברים שלי כאלה. אבא, תעזור לי להתנתק מהם. תעזור לי להגיד להם, החלפתי, החלפתי, יש כאלה, אה? איך אמר לי מישהו בבעלצה?
אמר לי, היום תגיד למשפחה שלך שהחלפת צד, יקבלו אותך. אבל תגיד להם, חזרתי בתשובה והחלפתי דרך, ישנאו אותך. איזה בושה הגענו. תגיד לו, אבא, אני כבר לא בקטע של בנות. אני בקטע של בנים. למה לא? בן שלי באהבה. אדם באמונתו יחיה. אדם על פיו יישק דבר. תראה לך משפטים שלא קשורים בכלל. אז תגיד לו, אבא, החלטתי לחזור בתשובה, אתה השתגעת, אתה לא הבן שלי יותר. תגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה להשתנות. אבא, אני רוצה להתנקות. אבא, אני לא יכול לעזור לעצמי יותר. הלכתי למטפלים, והלכתי לרופאים, והלכתי לאנשים שיקבלו אותי לעבודה, והלכתי למנהלים, והפעלתי קשרים. אבא, ואף אחד לא יכול לעזור לי. הרב לב יצחק מברדיצ'וב מביא דבר פלא שרבי נחמן מביא אותו גם. הוא אומר, משהו פלא. הוא אומר, למה הגאולה מתעכבת? כי אנחנו בוחרים בכולם ולא בקדוש ברוך הוא. ביבי מלך! אם ביבי יפול, אני מת רבנו! אתה כבר מת. לא, ואבוי שהוא יחזור, והוא לא, והאי, ומה, אתה משוגע? אני זכיתי להשתחרר מהשעיבוד הזה, השתבח שם עולד. אני החלטתי כבר, אני כל בחירות שיש, אני הולך לבחור בקדוש ברוך הוא. רק בקדוש ברוך הוא. איך? אני יוצא עם הילדים לאיזה קברי צדיקים, לשיעורי תורה. אני בוחר רק כשהשם יגיע. שמתי לב בינתיים, כל מי שלא הגיע ב-70 שנה שאנחנו פה, 75 שנה, עוד 80, כל מי שלא היה פה, היה אחד יותר גרוע מהשני. אחד יותר מטומטם ויותר משוגע, ויותר, עוד יותר אוכל שרימסים, ועוד יותר השתבח שמולד, מפגר מהשני. הזמן גרם לי להבין שיש אחד שאני צריך לבחור בו. זה בקדוש ברוך הוא שישלח את המשיח, שיגל אותנו מהגועל נפש שיש לנו כאן. חודש ניסן, תתחיל לבחור בי, אומר השם. תתחיל לשים את המבטח שלך רק בי. תגיד, אבא, הנה, מספר לכם פה ככה מול המצלמות, ויש דברים שלפעמים אני מבקש מהעורך להוריד אותם. למה? לא לבייש מישהו. או שחס שלום לא לפגוע בכבוד, אני אומר, בשיעור אני מספר, רק כך אני מבקש להוריד. אם זה בלייב, אני שוקל את זה מראש, אני לא מספר. לפני 9 שנים הוציא אותי למוסקבה, אלברט יגודייב. עשה טיפולים בכל העולם. טיפול האחרון היה בגרמניה, אצל איזה דוקטור שטרחצן, והדוקטור הזה עשה לו בדיקה, ואמר לו שמכל הבדיקה של הזרע שלו, אין לו אפילו 0.00001%. הנה אלברט יגודייב, אדם שהיום גר בנתניה. אפשר לך לשאול אותו, אפשר להגיד לו בשמי, שרונן שולוב סיפר את הסיפור הזה, האם זה נכון? כן או לא. מי שרוצה את הטלפון שלו, אני אתן לו שיתקשר לארגון, שיתנו לו טלפון של אלברט באישורו, אספר לכם את הסיפור. בוכה, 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 הייתי איתו יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שלוש. כמה הוא בכה? בחור בן 30 ומשהו. היום בן 40 והיה אז בן 30 וכמעט, 40. אין ילדים. כל הרופאים אין ילדים. הלך, עשה עוד טיפול ועוד טיפול, שילם 100,000 דולר לטיפול, אין ילדים. הרופא אומר לו, מספיק, חבל, אין מה, אין, תאמץ. באתי, אמרתי לו, אלברט, אם השם רוצה, השם ייתן. תקשיב לי. אומר לי הרב, השם לא נותן. אמרתי לו, תקשיב לי, השם ייתן. היא רוצה לעזוב, היא לא רואה. אמרתי לו, אלברט, שבתי איתה, איתו, אולי 30 פגישות. אלברט, תקשיב לי, תיתן. מה לעשות? כלום, רק להאמין. נעשה לך פדיון נפש, נפש לרבי נחמן. באתי לשדה התעופה, עשיתי לו פדיון נפש. אחרי זה באתי פה לאור יהודה, לדוד אשר. זה היה לפני 9 שנים. 9 שנים. בניסן, שנת 2015 למניין הגויים. 2014. ניסן 2014. אמרתי לכם, תקשרו אליו, אין דמיונות אצלי בשיעורים. גם לא עשיתי כלום. האמנתי שאם מגיע לך, תקבל. היה חודש ניסן, שדה תעופה פה בן גוריון. אני עושה לו פדיון נפש. עושה לו פדיון נפש, אמר לו, שמע, תעשה ככה וככה, שקצת אפילו יקב לך, אבל תעשה פדיון נפש, אני אעשה לך לפי רבי נחמן, עם כל השיטות וכל מה שצריך, לפי רבנו הקדוש. עשה לו פדיון נפש, הוא נסע לשדה התעופה, עלה למטוס,
חזר, בישר לי שהם החליטו להתגרש. השתדלנו, ניסינו לעזור, לא הצלחנו. מפה לשם, מפה לשם, מפה לשם, אחרי חודשיים מתקשר אליי, בוכה. מה קרה? אומר לי, איך אני אתגרש? אתה לא, מה קרה? אתה לא מאמין. נקלטה להיריון. כל הרופאים אמרו, אפס סיכויים. אמרתי לו, חודש ניסן, יש את ישועה. רק תאמין. אם מגיע לך, תקבל. הקדוש ברוך הוא היום ככה יזווג לו זיווג הגון בעזרת השם. ייתן לו אישה טובה וגם לה יזווג זיווג בעזרת השם הגון. אבל הוא זכה שבחיים יש לו ילדה. יש לו בת, היום אמורה להיות בת 8. מי? מי אתה רופא? תגיד לי, אני לא יכול, אין דבר, זה לא הבנתי, לא הבנתי. למה, מה? יש רופא שאומר לשרה, את יכולה? הקרים היו אבות ואימהות ישראל. על מה אתה? מה אתה? מי אתה? השם רוצה, השם ייתן. איך? קרף עין, אני לא עובד. איך מורת אתמול סיפר לי מה שסיפר לי? שהוא מכיר מישהו שלא עבד הרבה חודשים, פתאום ביום אחד הכל יסתדר לו. ופתאום ביום אחד, צ'יק, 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 כל מה שלא יסתדר, יסתדר. מתי? השם החליט שהוא רוצה עכשיו, זה הוא רוצה. בסדר, אתה עזרת לו, השתבח שמו לעד, יפה. אבל שהשם החליט שהוא נותן לך, הוא נותן לך. לכן, לסיום השיעור הזה, אומר עם ישראל, ישראל, בני ישראל שיוצאים ממצרים, הם לא האמינו שהשם יושיע, לכן לא יצאו, אבל מי שהאמין בישוע, האמין, יצא, ונגל. נגל גאולה בין פרטית, בין אישית. לכן, עתידין ישראל יגאל בחודש ניסן. אבל תרצה. תרצו. אברהם, אהוב שלי, תרצו, אומר השם. תרצו בי, תרצו, תאמינו. איך אמר ההוא שמכבי תמיד צריכה את זה? לא, זה עם אח שמו, אמר, לא. לא, איך הוא אמר, איך הוא אמר, איך הוא אמר? שניצחו את צסקה, לא, מה אמר שם? ארי מלין, מי אמר? אה? מה, אנחנו בפן שלנו, לא, מה אמר? אמר איזה משפט שם שלהם, של ה... לא משנה. אין דבר עומד בפני הרצון. בקיצור, אין. אבל תרצו. תאמינו. אתם יודעים, הגאון מווילנה, אני אוסיף לכם עוד משהו. לפני שאני יוצא לשיעור באשדוד. הגאון מווילנה אמר שכל התורה, כל התורה, רבי משה, תקשיב צדיק, סבא, תקשיב אהוב שלי. כל התורה מתחילה באיזה אות, איזה מילה? בראשית. אומר הגאון מווילנה, לא היה צריך את כל התורה, אלא כל התורה זה בעצם הסבר על המילה הראשונה. בראשית. אומר בבראשית, רמוז ומסופר על כל מה שיש בתורה. כך אומר הגאון מווילנה. אומר, כל התורה נמצאת במילה בראשית. ושהוא אמר את החידוש הזה, הוא היה באמצע פדיון הבן. שבעזרת השם אצלך, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך. והוא היה באמצע פדיון. אמרו לו, רבנו, כל מה שתגיד מאמינים בך, רק תגיד איך קשור בראשית לפדיון הבן. ככה עשה להם. בראשית איזה אותיות? בן, ראשון, אחר 30 יום תבדה. אמר להם, מה איתם? בראשית. אמר לו, מתי זה הבראשית? באיזה חודש? ניסן! הוא אומר, ניסן מסוגל להכל. כי זה ראשית של העולם. ראשית של הכל. ראשית של הבנייה בלי פירוק. אבל תאמין. זה התנאי. אני רוצה שתאמין. מכירים את הספר הזוהר? יש ספר שנקרא תיקוני הזוהר. בסדר? רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, כותב 70 תיקונים על המילה בראשית. יש עוד מילה שהיא תחילה של פרשה שנקראת ויקרא. אבל ויקרא, האותיות באותו גודל או לא? רבי אייל, בסוף מה כתוב לך ויקרא? איזה א'? קטנה. איך נקראת א' קטנה לפי התורה? א' זהירה. למה א' זהירה?
כשאני רוצה שבאלף הזו, תבין שכל התורה באלף הזו. מה יש באלף הזו? יש ספר נקרא מגלי העמוקות. מגלי העמוקות, רבי נטע שפירה. הוא ידוע בתור על פרשת ואתחנן. הוא מביא 252 פירושים, לא לפרשה, למילה ואתחנן. המגלי העמוקות, 252 פירושים. רנב, פירושים על ואתחנן. ואותו מגלי העמוקות מביא 1,000 פירושים על האות הקטנה, א' הזהירה בויקרא. לא על המילה, על האות. אחד הפירושים שלו, א', מה זה א'? א' זה ראש. מה זה א'? ראש של חודש. איזה חודש? של א', של היום הראשון בבריאה. מתי זה יום הראשון בבריאה? א', בניסן. ומה זה א'? א' זהירה, קח את א', תכתוב אותה באותיות, זה א', פי, א', למד, פי. אומר, מה זה א', למד, פי? אומר, זה אותיות, פיתחו לי, פיתחי לי, אחותי. פתח לקדוש ברוך הוא פתח. תראה לו שאתה מאמין ורוצה. תראה לו שאתה מאמין בישוע שלו. תראה לו שאתה יודע, אם מגיע לי את העבודה הזאת, אני אקבל אותה. אני לא צריך למות על זה. אם מגיע לי משהו, אני אקבל את זה עד לכאן. אבל תאמין בי. למה? כי חודש ניסן זה חודש שיגיע עד אליך. רק מה אני רוצה שתאמין? אחד חיפש שידוך. הגיע כבר לפלורידה, לסן פרנסיסקו, לסן בלי פרנסיסקו, לפרנסיסקו בלי סן. לאן הוא לא הגיע? בסוף מי המשודכת שלו? שכנה שלו מהקומה למעלה. השתבר שמולד. מה אומר השם את בורך? תשתדל, תעשה מה שאתה רוצה. אם צריך להביא לך משהו, אני אביא לך מה שמגיע לך. פיתחו לי, אומר השם. פיתחו לי פתח כחודו של מה? של מחת. ואני אפתח לכם עולם שלם. אני אעביר לכם שם, כרכרה עוברת מלאה בעיר. כל טוב, רק תאמין. רק תאמין. תעשה משהו קטן. תעשה משהו למעני. אור יהודה, קהל קדוש. זה היום, זה החודש. זה הרגע, זו השעה. יש לנו את כל החודש, אבל עיקר התחילה, עיקר עכשיו, תאמינו, תרצו, תעשו. עכשיו לא צריך עזרה. עכשיו צריך ויהי לי לישוע. עזרי ומושיעי. אומרת הגמרא, זה תקרא את זה בתפילה, זה תקרא את זה ביום אחר. עכשיו, ויהי לי לישוע. עכשיו רק ישוע. קהל קדוש, תבקשו מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות משכן. אני רוצה את זה שנבנה ולא מתפרק יותר. גם אם התפרקתי, אבא, בנה אותי בלי לפרק אותי. בנה אותי בלי לפרק אותי. אין מצווה יותר גדולה משמח חתן וכלה. כל המצער חתן וכלה יראה בצער בנותיו ובניו, שאין צער גדול ממנו, אומרת הגמרא וכולים. אין צער יותר גדול מלראות את הבן שלך חולה, מלראות את הבן שלך בוכה. אין צער יותר גדול מזה. אתה ציירת חתן וכלה, זה ירנה שלך. לא ישר בך גרג זכר. מה? חס שלום, חס שלום, חס שלום. אבני נזר לא ידע את זה? אבני נזר, מי זה היה אבני נזר? אבא של הקודש קודשים שהזכרנו מקודם. אבא של השם משמואל. של הרב ישראל. זה היה אבא שלו, אבני נזר. ואבני נזר יום אחד דופק לו בדלת. חתן, לפני החתונה. אמר לו אבני נזר, מתי אתה מתחתן? אמר לו רבנו, עוד שבועיים. ממש עוד כמה. אמר לו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הכניס אותו הביתה, הכיל אותו, השקע אותו, טיפל בו. אמר לו, קודש קודשים אתה רבנו. אמר לו לאבני נזר, אמר לו רבנו, למה אתה ככה מכבד אותי? אמר לו אבני נזר, אמר לו, מה זה למה ככה אני מכבד אותך? אתה יודע מי זה היה סבא שלך? סבא שלך זה היה הרב הקדוש מבורקי. אומר, נכון? אתה יודע מה הוא עשה בשבילי? מה?
הוא בירך אותי להיות גדול תורה. אמר לו, באמת? לא באמת. אמר לו, כל מי שאני היום, מה שאתה שומע עליי, הרב הקדוש, אבני נזר, זה הכל הברכה של סבא שלך. לכן אני לעולם לא אשכח לסבא שלך את הברכה שהוא אמר לי. אמר לי, שתהיה גדול בתורה, ששמך ילך מסוף העולם ועד סוף העולם, וככה קרה. אמר לו, אם ככה רבנו, לא רק שתברך אותי לחתונה, גם תבוא לחתונה, נכון? לא, אמר לו, עד לפה. אמר לו, לא, זה הגזמת. אמר לו, למה? אמר לו, מתי החתונה? אמר לו, בעוד שבועיים. אמר לו, בעוד שבועיים זה בדיוק ראש חודש ניסן. אמר לו, נכון. אמר לו, מחודש ניסן, אין אותי בעולם. אני והקדוש ברוך הוא. זה זמן יקר, זה זמן של ישועות, זה זמן שיכול לפעול גדולות, לשמי שמי, לעולם ועד. בחודש הזה, עם כל הכבוד, חתן העוף שלי, שיהיה לך מזל טוב. אבל בחודש הזה אני שקוע עם הקדוש ברוך הוא. אי אפשר למצוא אותי עד לסדר, וגם אחרי, אני של הקדוש ברוך הוא. זה חודש כזה. זה חודש חזק. חלי, מזל טוב העוף שלי. שהחודש הזה נבקש בריאות איתנה. הצלחה רבה. בריאות הנפש והגוף. רפואה וחיים. ריחות ימים. כל הטוב שבעולם כפר ראשון העוף שלי. שימחת אותי מה שבישרת לי בחוץ. כיף לשמוע שאחד כמוך עובד, ויש לו אוזנייה עם שיעורי תורה. יש כאלה עובדים, ובאוזן שומעים, תהיתי. כמה תהיתי, אבא תהיתי, לא אבא תהיתי, נשמה תהיתי, איזה אבא. על בינו שומעים שירים של תהיתי, אבא תהיתי, אבא סלח לי, נשתבע שמורה. אהוב שלי שם, תודה רבה על הזמנת השיעור. תודה רבה על זה שזכית, וזכיתי אני יותר משך זכית, וזיכית את כולנו להגיע לפה לאור יהודה, לשמוע דברי אלוקים חיים, לא ממני, ממה שכתבה התורה שלנו. זה היה השיעור שלי כחודש, על חודש ניסן, כהכנה לכל החודש, על העוצמה של החודש, על הסגולה של החודש, ועל הישועה הגדולה שיש בחודש הזה, שבחודש הזה, כאמור, ידוע, שבניסן ניגלנו, ובניסן עתידין להיגאל. אני מכאן, האהובים שלי לשיעור באשדוד, בעזרת השם יתברך. אני מאמין שהשיעור הזה יוצא במוצאי שבת, אשדוד יצא יום למחרת בעזרת השם, אם אילן לא עשה טעויות בצילום כפרה עליו. קהל קדוש, התחזקנו אור יהודה? בנות, התחזקנו? כן? יאללה, שתחזקנו קצת? לא בא לנו לנקור. באהבה, תשבי דודה, שם ישמעו אותך. בטח, בטח. אני, כלום, אני מי שאני, מי אני שיברך? אבל זכות הזיכוי הרבים, וזכות המקום הקדוש הזה, וזכות האנשים הטובים שיש פה, כולה נגיד אמן, שהקדוש ברוך הוא יברך את האבא שלך, בזכות כל הצדיקים שבדורנו, כל הצדיקים שוכני אפר, בזכות אבותינו הקדושים, רבותינו הקדושים, בזכות רבי נחמן הקדוש, בזכות כל רבותינו הקדושים, ראשונים ואחרונים, בזכות כל מי שמסר נפשו ונשמתו הטובה והזכה לקדוש ברוך הוא, בזכות כל אלה שיושבים ולומדים תורה ומלמדים תורה. אתה יודע, יש גמרה, אני לא רוצה שיכנס אליה, אבל היא קצת רוצה לשבת פה עוד קצת, אבל אני ככה למען הדודה הצדיקה שיש כאן, יש, אני לא זוכר בדיוק אם אני לא טועה, אל תתפס אותי מילה, מגילה כוח ב', חב ח'. הגמרה מביאה שם, האם מותר להשתמש בתלמיד חכם, ואם אפשר להשתמש בתלמיד חכם, ואין ברירה, באיזה מקרה. כן, זה גמרה ידועה על ריש לקיש. כן, כן, דגה חלף, לא משנה, עכשיו לא נכנס לזה עומק, כי זה לא שיעור שלי. והגמרה אומרת, אסור להשתמש בתלמיד חכם, אסור להשתמש בו, חס שלום. אבל אם אין לך ברירה ואתה כבר משתמש בו, תשתמש באחד שלומד ולא מלמד. כי דרגה של מלמד היא גבוהה ביותר, שלא תיפול בזה. אז אני, רק בגלל הזכות שהיום אני מלמד, ולא כי אני איזה מישהו, רק בגלל הזכות, בגלל הזכות הזו, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא, לא אני, יברך בזכות הערב הזה, בזכות כל מה שהזכרתי פה, יברך את הסבא, אבא, את משה בן פרחה, השם יברך אותו, לבריאות איתנה, שבעזרת השם יהיה לך אריכות ימים, שתשמח כל ימיך יחסוב השמחות, ותזכה לראות בניניך תחת החופה במהרה, אמן. אמן בעזרת השם. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שלושה דברים למי שכאן ולצופים בבית, שלושה דברים. אחד, זה מי שרוצה להצטרף לקבלת עדכונים,
אפשר ב-050 632-2263 לקבלת עדכונים, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יש לנו תאריכים פנויים, אחד עד פסח, שניים עד העצמאות, ועוד כמה עד חג השבועות, אפשר לסגור שיעור בעיר, בבית, בבית כנסת שלכם. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. מי שרוצה לשחק כדורגל, סתם. מספר של בן אבי, לא? מה, ישגעו אותו, אתה תראה פה אצטדיון שלם באור יהודה. טוב, בסדר, בעזרת השם. קהל קדוש, שכל הזמן נחייך, נעשה ונצליח. המשפחה יקרה, משפחת אהרון, איך היה השיעור? כן? היה שווה? אני מודה לכם, תודה רבה. תודה רבה, תודה לכולכם. תודה לסבא, אבא והבן. שלושה כאלה היו אברהם, יצחק ויעקב. וזה גם הנכד. והנין. השתבח שם עולד. אז בואו תשמעו. אברהם, יצחק ויעקב ישבו ככה שלושתם. האם ישבו ביחד או לא? ספר הדורות כותב, שלושתם ישבו ביחד 15 שנה, ולמדו כל יום תורה ביחד 15 שעות. לשבור את הספרה 15 שהיא גאווה, שלא תהיה בהם אף פעם גאווה. לא בא לי ללכת, דודה, אני אומר לך את האמת. בא לי לשבת פה, להישאר פה. תראה איזה כיף פה, יש דבר שמולד. יש יותר כיף משיעור תורה? אין יותר כיף משיעור תורה. זכות השיעור הזה, השם יברך את אייל וליטל, שיזכו לפרי בטן וזרע של קיימו עד השנה. שנזכה לראות אותם בידיים מלאות. שהבית שלהם סוף סוף יהיה הפוך. כל פעם שאני בא אליהם הביתה, שנזכה תמיד להיות. שאני בא אליהם הביתה, תמיד הבית מצוחצח, מבריק. בא לראות בית מבולגן. בית מבולגן, בעזרת השם. השם יזכה אותם. אני מאמין באמונה שלמה, לא בעזר השם, בישועת השם. שהשם יעשה ישועה בעזרת השם. אני אוהב אותך, ילוש. אני אוהב אותך, אהבה גדולה. אתה לא יודע כמה. ליטל, אני אוהב אתכם אהבה ענקית. אני אוהב אתכם, שתדעו את זה. כן, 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 צדיק. שם, אשתך פה? מי זאת האישה? עדי, איך היה השיעור? כן? אני שמח לשמוע. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם כל הברכות. אשרייך על החוזקה, אשרייך על הסבלנות, אשרייך על הנתינה, אשרייך על האמונה, אשרייך על הגב שעומד מאחורי הגבר הזה. משתי דקות שהוא סיפר לי, די לחכים הברמיזה, ואני לא כזה חכם, אבל הבנתי הרבה. ומה שהבנתי, שלגבר כזה חייבת להיות אישה חזקה מאחוריו, אם לא, אולי יושב כאן היום. אה? לא. זה מכלול של כל המשפחה. אבל תסכים איתי, אבא, שגבר חזק, זה שיש לו אחריו אישה חזקה. בסופו של יום, גבר שאין לו אישה חזקה אחריו, אין לו מושג איזה גבר מסכן הוא. מי שחושב שהוא יכול לבחור כל מה שהוא רוצה כי זה נראה לו יפה והוא ישמח כל החיים, הוא טועה. צריך לבחור לחיים אישה טובת מראה. אומרת הגמרא, מה היא טובת מראה? בסדר, שהיא מוצא חן בעיניך. אבל מה זה טובת מראה? שהפנימיות שלה, המראה הפנימית שלה, מקרינה אור גדול. ואני מאמין ששון, אתה זכית באישה כזאת. שהיא טובה לך, והיא טובת מראה לך. אומר המהרש"א, טובת מראה, שמראה לבעלת הטוב שבה. איזה חם, השתבח שם עולד. הלאה, השתבח שם עולד, אז זכיתם. על רבותיי, מה? השתבח שם עולד. רבי משה, איך היה השיר? איך היה השיר? תודה, מותק. השם ברך אותך. שנזכה לראות גם את הנינים שלי בעזרת השם. בעזרת השם. תודה, מותק. שיהיה לך רפואה שלמה. עם הסיום המרגש הזה, אנחנו ככה, נגיד ככה, רבי חנניה, בסדר? השם ישמור אותך. אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.